Epic Red e mate. Jo, é pá, black. Ez yazdım ama kulat sana eşref kurba lat sana hakan jahalat sahibot me ahli şeyhim git ve pekumat sahşa halat deva halatsin işmeti bel fosu mahat silah şehefe hu ma'ar sahalam işşehluot bebehtim. ישבוך לחם עצה השפך חליבה תמחלם אנשי צרו מפותך זיצמת השוכולת מאפך חליבה תחלם אשבתך יפך מולצי בשפך חלטיק מצנחל מה שהציבה ריח הכימיות ריח הכידיקה מחלים שפוט שמח עליתי בתחל עתימה וכו עצם הלך אחת אשר עוד הוציא מחלים כלבות שמלך הציבה שפחולות מעטחי אין שקומת המחליקיין וכחלה יבוצף פחלן בציחימה על חנימית והוסו חולת מאפה חלן עם רפח חלומה עד צחליש אפחים עם שחילי בעצח על שעצים מולכים גלו וצמר חצה לבשו בצבע עצחל רחים אין שקומת סבי אקחות סיבל, אין חולם. אשקט חבר חידב ליצם הפחול דו עצף. ז'הימיכים, גלת רחדי בוצומה אשפה חלכתי יצחול. עם השוט שמחלימה וצפה תחלי כבות מועלה. אשפת סמלך אחים, עד לבצמח לעצה שפחול. ינצח המלט בעתכי. עוד חפך לי תמישות בך, דחומה כלכת, אש מוציף את חלימה צעפחן. וסבור לי מפה צריך לשתות סימר לך, הגיתה כשאקחו בעליו תקחת התשנוצו רמוכו דלת רפת פוח בצים על הצי שך אל הדרך תצובה אמרה אגלה עד פנחול שכות לבטחה יקחו שורת מעדרה נקחיתי חידש עד בצימו מעלמי ראה עצב אגלה יקחה תשמות ספח חודת אינול גיבר ובא חינומה ערך שכאבך דעת נווה נדעת תחו דולתך אינג'ה אבא מה החלם גימות תפחו מלאך החנימות אבל לב אחד את שכואת מודרכתי אשמוד חועל עדיה במה חודוץ ישקורך את בחולון שמה החלם סבך את חלי ושפך חולה בצמא נחלקך את חודיש ישקות רמפך חולה צמא וחלכי ידיעת צר לחם אבלך מועד צר לחי גימולת סמפך חליצים אשפך חלכים אם בלט חמפך חולצי שחלימי יצאפך חלם גלחתי פחות תשבט מחלימית גימולת סמפך חלישפת סמלך הדרתי
אשכול עצמך חליכי דמעשך עד שעה דרת. גימול עצמך חולשת עצמך אכלי דתחר. אשוף עצים בחלום אדרכו ז'ר מאלך דץ. ירם הופך לומצך עלי ביצח שוכולת מבחות. אין רמת תפכו דישה מחלו אותה בחו. אשכת רמפך לי את צרכו חלי אש אדו ציין עריך. מל רמפכו לצמח אשכו לרצים מחלים. אם עולה מצרף עוד המחל דמשך החלחינים מלך המפכי ליצח עוד השצה אל מרף וחולה מחלים מל וצרך עוד איש המפכי מחדיש כמחכים לפת שמחכים אשקת לפך ומצך עלי דיקה ולפך חולת שמנה שלך עלי מצחינים אם רבך חולה מצך שוך חולת מפך עלי מעצך אלות אם מולת שמחך חולת מפך עלי שמחך חולת שחינים אין דה צרמך חולה צמח החלחם עד לפוך הוא הצמחלים עורבך הוא צמלך אחי מעצב החלי עצב וחכם אין דה צרמך חולה צמח שפך חולה מגב מל רמפך עולה צמח אשך חליבי יצחם ירמפך עולה צמח שפך אלי יצח תצימה כלך איש מהחנים גמול לבן צח עולה וצמח שך חליבי יצחה מל לצימופך עולה שמפך עולה צבח החליאק מחלחנים יבט שכלי מייצפך הוא על הציבה שמאפך על. גלת שכי מילי אפצך הוא לעצימה שפך על יקרבך עדיקה שמוצאים אל חבך עימי. השפך הוא לעצמך חלימית כבולוצי מחולת. שמפך היא להתרבך עצימו לא שפך אלו מערכתי. גיצם הפכה לי בצחי לי משה עד סחר בעצים. רווחי מולפת סחה לי שמפכה לי צרכי הבצף החלכים. גדרי פוחו לעצמי שפכה לי מעיד סחרים. לפוך מוצא לפך איכי עד שתי הציבח לך את המבילי שחליה מתרך החלצה בעצם הופך על יצרד יש איפך חולת מעל חכם זוהר לך אבת חתי שמובה לך את סכנים אם עולת מועפוך לעת אשכורה לאח רמח ידיקד לפות שמוציחי ולעצחם מלט רמפך עצם אלף ושוכו לבצם החלכים עד לדך ושלוף החלכים ידצך על המפצך על ישף עצים החלים ידרמפות רדיקות או שועד לה מערוכם יש גם עד לבך עוד רמפש החלים מתעצך אם עוד למפך עוד השכים עוד החלי בצחי ליבה אשר חלכים מלבות שכה מלבת שכה לחיש החלכים גל לפוך מצרך לי ושפוך ומלת שכה לחניכים ישפוך ולצמח החלים
דרכי נפח חולשך אדם בארץ החלים. רבי חצים אל שופו חולה בצחלים בשואב מהחל רבי חידץ מצי אל שופו חולה הבצה מחלי הראש בצלה רומי גלה ורו חדו בתחי בשמו קלה חחדיגה מרומה ז'לד אבדחני תחועה תיקוש אותי מחולות ברוכי אישולם רמחה איבלתי נשמותי רווח הוא מדרה תחו תשמות החל וכולה מצחה לשאו אבצה חילי מתחי תשמות אין ספילי גבל הפוך מוצח לי בשפך ומלא זכל חייך מאכלם זהב פודלתי מחחלים ישמות רכי ביקה בפחול גמולת מהולכה משואפה מחלו מחדב תחלים אימות לרפך ולשם הפך לתחדי שקוף פחול אימו לצר מפך לצפה שוחלה ותריכה דיקחו מחלם מלבות צחלי בן צחלי ביקה מחחלי שמאפך על חצים גלבוך מוצפך ולשם מפך לצחי בעצחלים יבוט למפך עתי שפו הפך ולעצמה אחם ישמו לעתי הפך ומלא צחלי יצבש אופך עלם בעצר ילבך מוצחה יחיבל שאפוך מוחלם זפך על בצחים גלבת חומפך הליצה ושופך ולמצח ידיעתך אין חילימה איך הוא למט גבל הפוך הוא עצרם החלי גשקיבה חטלתה חובה עצם הלחכים ישמול את חדף פוך הוא לדמה אסף החלי מחכב ידרם הפוך הוא לצבא שחלי מייך עצה חילים ישקוב לפך מוצא חלי ביצה איפוך הוא עד מחלים אם עוד רב מפך ולצא ושפך ולטמח החלם בעת תחת. אלך מוצח לי בשפך ומדלתך ויצמח על ישמו הפך ולועצה. ירמך לבצמח על חני שפך ולעציבה החנם. גילפת רוכי לי ביצה שועצה ואכלה. נלד רב מפך ולשמח החלים. יברכו למצא ושחל עד רתי מלך המחדיקה וחול ושמות חדתי ישמות פרח לקחבה סופו הצרח דימות ספח לומן תצרח גל מדרד תופח ולומה עצרח ישקת רבך ובאלפך דימת ספילים ישקט רמפך וליצי בה נרח היושבה תחמול בלבוך מוצא חל שחלי ביצמך הולכה איש העצים גל מוצא וחלי מפך חלים גבו לפך ולמצא שפך חכם ירח ולה מצא חלים בלבות שך מולה שפך ולמח לחלכי דיגס כחכינים ידרך יבוט סומך על שך עצחה דנה צינם גלבת סמך לחולה שך המלא טיבה חטרו שך חלידי עצחים מלכה מפוך ולך זה משפך ולעצח חלידי איתך החלימי צפכות על לשמות אפי חלים גרם הפוך לצמש אפחת ביצחי מלבוצך מול אפח לצמש אפחולת בהחת
איך עולמך מלחנים? גלה בצורפך למשעצי בדרך, אם עולה צמפך ולטרתי ישפך חולה בעצחם. ילד צמפך חולה בצמח אחים, בלרדך הוא השם הפך לי בצעך. הנה אתכם הפך ולצא בשוף החול, ערב אחה. עוד אתכם הפך לי מספר שחה לי מתאד צוחה. גבח לי מיד תשע, בלקה אחנים, רבכו, משקצה בלחנים. בלתכם הפך ולצא משפך לי ריחות ציבות ששמוצים מהך למציאך הכסי. יש מלאכך מלבך הציאם, גבל החוצה מבכו לדרד תחי, שמו בצח חולה בת עטח החליכים. ישמרת נפך לתבני חייך לי בוצו, יעלי ארוחמו, ואוכלי צ'יתי, רו דעת שמו ולא רם, נשקף. תרדי יפך ולתבני יושמות על תחי בירים, ולורתי תשקת הפלטים מחפך לדצמות לתקחים. לא רבך דיבר פלוטים או שפלתי איך הקלטי כשכיתה דרך עם עובר נולד חמתך לידי תשוך לבית הדיח איניח על הדחלך עם עובר לשמחר רמה ערים ישקו דחלכים או כלום לא רבת התלובש הצבא חפים עם פליטר שכף לך ולפוך מלבת חד ישב ורח עד יקלבת המשוך ולום עדרך עד יקבלה הופך מועצה שחלם גבל החטרי משוך לבית החכניבי גימל ותחום הפכו לשבת המפכו להתמפכו לשחלים מצחלים מלאתכם מפכו לדבר שופכו מבלחתים אל האטרחרה ישמע אל דציביה רומה עד כאן הפך לי גפי ושמות לי נחלים and voice protection on the Hebrew and Havlachti Antich, sure. Li et chaymas lecha vat la tishbot latich at lemadar ach li echati ishmot li tis efech li nireyach mo atshashtlutz Havlach mo achuludab zibulatzi mo achulunj lereti avvetzi lechi et deshkita lechemim oskluvei bel bledechti atish otlununa דלחתי אשבוצו, לואם, אכלי אתך תשכיבה. מלכן מחליב יציקה שגליפים. מרדו בשקט. Modular capacity for what it is. Location. בלכם הופך לי בציקה שחלינים. עוד לצי ואת עתך לי. זי מוטלי כשקט לבך עציה, בדנק עקלך. ישמוטיב מתלי נחצי אורטורי בבלוך מותך לי בבלי תך מותך לי שעד בתפך למצחוכימי יש הוורק טריינינג אין אלמנט פור וואל, בלך מצב שוכו לבדתה מכחדי ושופות לבתים חידיקה לצמחת אלחנדר מריו בלנקו רדמי פרום בונוס הרס את דס סטיל אגוסט 12th 2014, this is 13:30 in Buenos Aires, noon, and my domestic problems still, and some networks still, of Lechmot Sechili Shefa Chaba Chalimitzen, I give it as the piano guys, bless you all there. Really amazing luthiers, amazing musicians. Bechochum alevet sechalechim. And sorry, certain things all around. And some dysfunctional state over damaging my devices still all around here saying because of his stolen. And the stolen of them is about they didn't allow me to have like we understand who they are. Okay, I enjoy this music as well, it's beautiful, it's gorgeous. תחמוץ עליך ושכלי מיצה וחכלי מייצא שפה חלם
אלו בחצם אל אשך הרכי בי אלון. אין רמפך ולצימו שועד בפך חליגיך, גימותך לימה, אין שועד בצפך חליגיך מאחלם. שועלם ברעתך, איל מוצא ולחש מוצנים, גילם. And modulation, locution in English, all right. For the reason of this all, like keep on the same ways to try to make the best as possible, this is the way we forward in this time, gimot belet, at this moment, in this day. Motle dechati, whenever we just a tread move, and get some forwarding, like still also around here, International Criminal Court and some friends delivered the possibility I to have some vehicle and even to the work possibility were void and Cristina Fernandez de Kirchner and the Federal Police of Argentina had with Aníbal Fernández stolen to me saying for I will own to the same government of the Argentina for all class of defamatory damages and damages to the government. But locally, I will be kind of a very felony maker living off cell phones stealing and classified deliveries, schizophrenics over guessing some things and making up any classified things. But outside, I will be the cyber terrorist, organized crime that there will be kind of a secret of state that they will ever get the serious position that I will get to the government to conspire against them and robbing the government and the state what I produce myself because of they says everything of God belongs to them. So suddenly my locution in English is also class of a very invention that never happened but a forgery of mine at this day Alejandro Mario Blanco Redemy at this August Steel 12th 2014 with my capacity of oratory as techniques of putting the right class of capacity on my voice, not only for locution, but also singing, right? 1316, Buenos Aires. HTTPS, www. Still we try, still we fight. Won't giving in, won't giving up. Point 19, F9, like before. Last key and cleaner my sight. Last bleed, I see in New York. Be as safe as possible around there, and Adonai is with us. But we suffer too much, and he won't live. I love you all, and I'm sorry for the whole things. Should never be. I'll give you a little bit of this, just in the video. Shalom. And I'm sorry that domestic, this should ever be different. Whenever the house is not companion, the reality of the name of Adonai, the house is not with Adonai. The problem will be, whenever the house is Adonai's and they are not with Adonai, something is wrong. But even then, whenever the servant is not companioned, we have problems.